יש לכם את אשתקד במרינבד? כן. איפה? איפה? עכשיו. אני לא אהיה כאן מחר. אני נוסעת לניו יורק הלילה. ניו יורק? וואו. החלטת לקחת קצת חופש סוף סוף? זה לא חופש, אני נוסעת לשם עם מישהו שהכרתי. הוא מקסים ונורא טוב לנו ביחד ואני מאושרת. אתה לא צריך להרגיש רע בקשר לשום דבר. הכל בסדר. אני חייבת ללכת. ביי. מה זאת אומרת ביי? אני חייבת ללכת. גלית, חכי רגע, את לא יכולה להגיד לי ביי ולברוח. לא, אתה עושה את זה עוד פעם. עוד פעם. מה? יש לך איזה רדאר? יש סיכוי שגלית מאושרת, אז חייבים לרוץ ולהרוס לה את זה עוד פעם? אל תתקשר אליי יותר. תשכח שאתה יודע את המספר שלי, ותשכח שאתה יודע איך קוראים לי, ומצידי, אתה יכול לעבור פה כמה פעמים שאתה רוצה במקרה. אני לא גרה פה יותר. אתה מבין מה אני אומרת לך, נוח? אני לא רציתי אותם. אבל כולם מסביב עשו, וכבר הייתי בגיל הנכון, וצריך לעשות משפחה, אז עשיתי. ואני מאכילה אותם, ומלבישה אותם, ומקלחת אותם, ומספרת להם סיפורים לפני השינה, ומנשקת, ומחבקת. אתה יודע אם הם היו נעלמים פתאום? הם הייתה באה והיה ועושה פוף. פשוט היו נעלמים. אני לא יודעת אם אני כל כך הייתי מצטערת. יש יותר מדי רגעים בחיים שלי שאני לא מבינה מה הקשר ביני לבין כל זה. את יושבת פה כבר חצי שנה, מתייסרת, באמת מנסה ללכת עם השכל שלה, אבל מה, באת לפה כדי לקבל כוח להשתלט על הלב הפסיכי שלך? אני לא יודעת מה אני יותר. רוצה אותו או בורחת מהשעמום שלי? טוב, מילי, את עמוסה ברגשות עכשיו, ואת לגמרי אותו פוקוס. את מאשימה את עצמך, וכולה פגשת את הבן אדם. קחי לך זמן, תבררי מה זה אומר לך. זה בסדר שאני אישה? בטח. עדיף. פחות מבהיל. קצת פחות, כן. המעשה שלך מקוטלג כחמור. תקיפת אדם מבוגר זה מעשה חמור. אתה לא חושב? מה? שזה חמור להכות איש מבוגר? לא הכיתי. דחפת. סמנטיקה. אני רוצה להתנצל בשם המערכת המשפטית על כך שהיא מאלצת אותך לעבור אבחון שכזה. ואם אתה כבר כאן, אז לפחות תרוויח את זה. אולי תלמד 2-3 דברים חדשים על עצמך. שווה, לא? אוקיי. אני לא אגיד, ואני מציעה גם לך לא להגיד. אתה שם אותו בגן כזה וזהו, גמרנו. הוא אוטיסט. ואנחנו יכולים להוציא אותו מזה, אנחנו יכולים לטפל בו כאן בבית. אנחנו נעשה פה סדר. אנחנו נמציא את הגלגל. אני אשתנה. אני יכולה. אתה שמעת מה היא אמרה? יש לו יכולות מיוחדות לבני גילו. הוא גאון. אנחנו רק צריכים לעזור לו להוציא את זה. אתה יודע, זה מצחיק, אבל אם מישהו היה עובר לידי ברחוב עם הריח שלו, אני פשוט הייתי חוצה לצד השני. עם רמזור, בלי רמזור, מעבר חצייה. לא משנה. העיקר לא להריח, לא להיזכר. בשום אופן לא להרגיש. כואב לי הגוף. אני אוהבת אותו בגוף. אתה מבין מה אני אומרת לך? My sweater's on backwards and inside out and you say hi.